מידע שיש לנו שגם אין אותו היום בצורה טובה, זה בעצם התהליך שחוק עובר. זאת אומרת, זה אני גם אכנס לאתר עצמו, השלבים שחוק עובר. זאת אומרת, היום מאוד קשה לדעת איזה, מה השלב שחוק נמצא בו. מאוד קשה לדעת בכלל איזה שלבים יש, כאילו המידע הזה מאוד... אפילו אנחנו לומדים דברים חדשים, זאת אומרת, כל הדברים שלא ידענו, שבטח לא מופיעים באתר הכנסת, ברור מאליו שאף אחד לא לומד אותם בצורה סדורה ונכונה בשיעורי האזרחות, זה פשוט מידע שאתה לומד כאילו תוך כדי, אז בכנסת תוכל יש את המידע הזה. הכנסת מתחילה לתת שירותים לדבר הזה, אני רק אתן לכם דוגמה, משהו שעדיין מכל ההמלצות שלי, הכנסת תוכל, יש דברים שאנחנו לא עושים מספיק טוב, וזה אחד מהם, אם מחפשים את הפירוט על החוק עצמו, קשה למצוא את זה, זה נמצא פה, בלינק הזה. אתן דוגמה. טוב, אם ראיתם פה, לחצתי על הלינק בשביל למצוא את הפירוט על החוק עצמו. זה משהו שבכנסת פתוחה היה עדיף שהיינו עושים אחרת, בואו נגיד לך. אבל עדיין, את כל בעצם פירוט על איפה החוק נמצא, אין את זה בדרך כלל. עוד דבר שכמובן יש לנו ואין באתר הכנסת, זה נגיד אנחנו מאפשרים לאנשים להירשם ולהגיד מה דעתם על החוק. סוג של סקר כזה, ואנחנו מפרידים למתפקדי מפלגות, תכף אני אסביר לנו ומה, איך הם קשורים לכל העניין הזה. אנחנו גם מאפשרים לעשות הגיעות, שכרגע אין פה. ואנחנו מאפשרים לעשות תגובות, ואנחנו מאפשרים לעשות משהו שכרגע אין בו בכלל שימוש, שזה ערוכות תקציב לחוקים, שזה מידע שבכלל אין אותו בשום מקום. מי אמור להעביר את הערכות? שאלה טובה. אנחנו מאפשרים למשתמשים, בכל חוק חייבת להיות הערכה תקציבית כדי לוודא שהוא לא עובר את ה... תיאורטית יש, אנחנו הגשנו בקשת חופש מידע לפני שנתיים והכנסת אמרה לנו שאנחנו רוצים על זה משהו כמו מאות שקלים על כל חודש כי הם צריכים לשלם לאיזשהי מישהו שילך וימצא את כל הערכות כי הם בעצם נמצאים בצורה פיזית, אין מערכת מחשוב שממספרת אותם. גם היום הם רוצים את הכסף אחרי שכבר עבר שעמותות יכולות. אני אז אמרתי למנכ"ל שהיה אז, אין בעיה, תביא, אני משלם את זה מהכיס שלי, רק שיביאו את החוקים, אבל הם לא הסכימו. לא הצלחתי לשכנע אותו שזה מספיק חשוב. אבל זה משהו שאנחנו... אני חושב שהוא מאוד חשוב. אחד התירוצים, למשל, הגדולים שיש מול ועדת שרים לחקיקה, למה צריך אותה, זה בגלל שיש המון מערכות חוק פרטיות, שעולות הרבה מאוד כסף. זה מאוד נכון. אבל כמה כסף הם עולות? האם זה עולה הרבה מאוד כסף או מעט מאוד כסף? יש משהו שנקרא הצעת חוק תקציבית, אין לזה שום שום מימוש בפועל, למרות שזה רשום תקנון הכנסת, הצעת חוק מעל 5 מיליון שקלים, צריך רוב של 61 ח"כים, זה לא קורה הרבה, זה הכל פיקציות. עוד דבר שיש לאתר הכנסת, זה את הכנסת פתוחה, זה ועדות הכנסת. זה סוג של כיף חיים, זאת אומרת, אם אתם נכנסים, אתם רוצים להעביר איזה כמה שעות, אתם יכולים לקרוא פרוטוקולים של הכנסת, זה מאוד מעניין. יש לנו פה אפשרות חומרי רקע שיש, הצעות חוק שורות, לוביסטים שמופיעים, זה בערך הדבר אולי הכי חשוב, וגם פה יש תגיות. זה מידע מרתק, אני חושב שמי שמתעניין, יש שם הרבה מאוד דברים. יש פה עוד סקטים שעשינו של לוביסטים, שזה אור יכול להרחיב. שבעצם אנחנו משתמשים, אנחנו שואפים את זה בתוך פרוטוקול השם, יש להם API. רגע, הוא ירחיב. הלוביסטים, אני חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, אבל באתר הכנסת יש רשימה של כל הלוביסטים הרשומים. וצריך לשים לב שיש לוביסטים, בעצם כל אחד שבא לכנסת הוא לוביסט, כאילו פועל למען, בין אם זה עמותה, בין אם זה חבר כנסת, כל אחד יש לו, לא, אני אומר, תיאורטי, כל אחד יש לו אג'נדה מסוימת, הוא לוביסט לרעיון מסוים. אז כשאנחנו אומרים פה לוביסטים, הכוונה זה לוביסטים שדלנים בתשלום, אוקיי? זה בעצם מה צריך להפריד. יש הרבה אנשים שעושים עבודת לוביזם והם לא מקבלים על זה כסף, הם לא מופיעים פה. אז זה בעצם כל הלוביסטים הרשומים בכנסת. יש חוק לוביסטים, הם חייבים להירשם, מופיעים עם סרט
כתום, צהוב, משהו כזה. כתום. זהו, אז אנחנו לוקחים בעצם את כל הרשימה הזאת מאתר הכנסת, ובאתר הכנסת זה מופיע בצורה מאוד לא נוחה, אנחנו לוקחים את כל הרשימה ומעלים את זה, ואנחנו עושים כל מיני קשרים בין ה... זאת אומרת, לפי... בצורה טקסטואלית, אז אנחנו מחפשים את השמות שלהם בפרוטוקולים, את הארגונים שהם מייצגים, וככה אנחנו יכולים לעשות כל מיני קשרים לדעת שלוביסט היה בישיבה מסוימת, כן. המידע שהלוביסט מעביר, הוא מפורסם את השם? המידע שהוא מעביר לדבר מסמכי מחקר, מ-מ-מ? לא. כן, הוא מופיע... לא נכון, הוא מופיע בהערת שוליים. במסמכי, יש מסמכים של מכון המחקר, אז היום הם מחויבים כן לכתוב בהערות שוליים במסמך את הלוביסט, אם לוביסט נתן מידע. זה מופיע בתוך ה-PDF, קובץ שזה, מופיע שם הערת שוליים. לא, אם הוא נתן מידע, מה המידע? ברמה, לא יודע כמה רמת המידע שמופיעה שם, אבל תיאורטית, כן, זאת אומרת, זה אמור להופיע, הם מופיעים שם מאוזכרים, פחות או יותר. אנחנו רוצים לקבל את המידע יותר גורף, כי היום זה מופיע בהערת שוליים, בתוך PDF. אם אתה רוצה לדעת, לדוגמה, את כל המידע שלוביסט מסוים נתן בכל ההיסטוריית העבודה שלו, אתה, אין לך את זה, זאת אומרת, אתה צריך לפתוח קובץ ולחפש. אז זה משהו שאנחנו רוצים לקבל בצורה יותר נורמלית. זה משהו שהכנסת צריכים לספק. זהו, אז הלוביסטים, אז יש הרבה מידע על הלוביסטים. נניח שם משהו, בלוף הצהרת ההון. מה זה התייחס? לא מכיר את זה. בלוף. מה זה? הוא שכל חבר כנסת שנבחר הוא מפקיד הצהרת הון, כספת. אוקיי. אבל היה כזה בלוף הצהרת ההון. לא, זה תומר אביטל יותר בקי בתחום הזה. זה הופיע כאן, בכנסת הבטוחה. תודה. עכשיו, כל זה היה בעצם סוג של סקירה. עכשיו, בעצם הכלי המרכזי שאני מוביל זה כלי שנקרא אג'נדות, שזה בעצם כלי שחושף את מידת התאמה בין מה שח"כים עושים על סמך ההצבעות שלהם בפועל לבין האג'נדה האמיתית שהם מקדמים. עכשיו, ח"כ ומפלגה, זאת אומרת, אני אתן דוגמה, למשל יש ארגון שאתם בטח מכירים, המשמר החברתי, אז יש להם אג'נדה שנקראת המדד החברתי. הם בעצם עוברים ומדרגים עשרות או מאות הצעות חוק והצבעות החוקים, ואומרים בעצם, החוק הזה, לדעתי, הוא חברתי איך שאני מאמין בו, או לא חברתי איך שאני מאמין בו, והכלי אוטומטית נותן להם סוג של גרף כזה יפה של כל הח"כים וכל המפלגות, איך הם תמכו באג'נדה הזאת או לא. עכשיו, למה זה חשוב? זה בעצם הכלי היחיד שמאפשר לכם בתור ארגון להגיד לי, יש אג'נדה כלשהי, פוליטית. אני רוצה שהחקיקה תהיה כמו שאני רוצה. הכלי הזה מאפשר לכם למדוד את כמה הצלחתם בפועל ואיך השפעתם על ח"כים ועל מפלגות. בסופו של דבר, כי רוב מה שקורה היום בכנסת, אחד מהדברים שהם יוצרים את חוסר האמון, שרוב העבודה היא בעצם נעשית בכאילו. זאת אומרת, יש הצהרות בעיתון, יש המון עבודה על מה הח"כים יעשו, אבל בפועל, מה שנקבע, האישור של החוקים הוא מאוד נמוך, והוא גם בעיקר לא תואם את מה שמדובר עליו. יש לזה הרבה מאוד סיבות, משמעת קואליציונית, עוד כמה דברים אחרים, אבל בעיקר אי אפשר לדעת, זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת אם חק אמר משהו, אם בסוף הוא והמפלגה שלו עמדו מאחורי המילה שלו, כי מאוד קשה לעקוב אחר חוקים. הכלי הזה בעצם מאפשר לעשות את זה. שוב, מה זה הכלי הזה? הכלי הזה, הוא חושף את מידת התאמה בין חק מפלגה והאג'נדה כלשהי. למשל, דת למדינה. ככה דוגמה, הרצוג, שהוא היה פעם חק, אז הוא טען שהוא תומך בדת למדינה, היה לנו פה אג'נדה של דת למדינה, שהסתכל שמבחינת ההצבעות הוא תמיד הצביע נגד. הפרדת דת ממדינה. סליחה, הפרדת דת ממדינה. עניין חשוב. אז בעצם הכלי הזה מאפשר לך להגיד אם ח"כ אומר איזה משהו, מפלגה אומר איזה משהו, מעומדים מבחינת ההצבעות בפועל מאחורי הדברים שלהם. ואני יכול בזה לעשות פילטר לא הצעות חוק, רק בחירות או רק עם חוקים שנחקקו, כלומר זה לעשות, לשחק עם זה כאילו. מה זאת אומרת? כלומר, אני יכול להגדיר מה, כאילו, כשאני בודד איזשהו אג'נדה, מה להכניס לתוך הדבר הזה, מה לא להכניס? כן. אנחנו, האג'נדה הכלי מודד רק הצבעות החוקים. זאת אומרת, אם ח"כ אמר בעיתון שהוא מפרסם, הוא רוצה
להוציא 300 חוקים בנושא, נגיד, קידום זכויות בעלי מוגבלות. האג'נדה תמדוד רק חוקים שבהם הוא הצביע בעד. ציון, והוא גם יכול לקבל ציון שלילי. מי קובע את הסולם? הסולם זה אותו ארגון, למשל, ניקח אג'נדה של קידום זכויות בעלי מוגבלות, אז ארגון שזה מה שהאג'נדה שלו, הוא רוצה לקדם זכויות בעלי מוגבלות, הוא ילך ויעשה את האג'נדה. רוב האג'נדות הם ארגונים שיש לנו, חלק גם אנשים פרטיים. בעיקר אם אנחנו לא רוצים ארגון שיעשה את זה מאחורי, זה נראה לנו אג'נדה חשובה. למשל, למשל זכויות, זכויות אדם זה אג'נדה שאני עורך, כי לא מצאתי שום ארגון שיערוך את זה, זה נראה לי אג'נדה חשובה. איך עושים אג'נדה? אנחנו נוכל לעשות זה פה. אתם יכולים תוך כדי ההרצאה אפילו. קודם כל, המצגת את עצמה היא מפורסמת בביטלי דו אג'נדה. מי שרוצה, וגם כמובן יהיה... אנחנו גם נעלה קישור. כן, נעלה קישור, רק שמי שרוצה, אז אם תראו. האג'נדה עצמה, אני אראה לכם דוגמה להצעות חוק שהן קושרות לאג'נדה, איך זה נראה. למשל, אם נלך פה, יצרתי בעצם שתי אג'נדות. אם יש פה ארגון שמקדם זכויות בעלי מוגבלות, ומעוניין שתהיה לו אג'נדה, לא. יש פה ארגון שקדם זכויות אזרחים ותיקים ומעוניין שתהיה לו אג'נדה? אז הנה, עשיתי לך אג'נדה. אז אם תראו פה את האג'נדה, אז יש פה בעצם את השם של האג'נדה, יש פה בעריכת מי, הסבר פה לקחתי את עמודת, לא יודעת, אני לא יודע אם זה, לא יודע, קלעתי טוב. יש פה מצד שמאל בעצם את ה... מפלגות, איך הם, הדירוג שלהם באג'נדה, זה היה סתם חוקים שבחרתי, אז זה לא באמת, תתייחסו לדירוג. יש ח"כים תומכים ביותר ומתנגדים, ויש פה בעצם את ההצבעות שמשויכות לאג'נדה. כל הצבעה אפשר לראות כמה ח"כים הצביעו בעד או נגד, יש דירוג כלשהו שתכף אני אסביר מהו, חשיבות רבה מאוד, תמיכה מלאה, והצעות חוק משויכות וועדות. זאת אומרת, אג'נדה זה לא רק כלי שנותן מדד כלשהו, זה גם סוג של שיח, אנחנו רוצים לעודד שיח על האג'נדה, שאנשים כאילו ידברו על זה, יוכלו לשתף את המידע הזה, יוכלו להבין כאילו אם יש מידע חשוב. אתה יכול להגדיר אותה, או שזה פתוח, כאילו אתה יכול לפתוח את זה שכל מי שעובר איזשהו חוק יכול כאילו להגדיר את כמה היא מתאימה על האג'נדה? לפתוח אג'נדה זה לא בעיה, פשוט שולחים בלי... לא, לכנסת. לא, אני מתכוון. לערוך אג'נדה, מי שעורך את האג'נדה הוא היחיד שיכול... היחיד שיכול לערוך את האג'נדה לכולם. שלא רק אתה תערוך אותה, שכלל הציבור יערוך אותה. אתה חושב שהחוק הזה הוא טוב? אז ככה, יש, בעיקרון רק עורכי האג'נדה יכולים לערוך את החוק. יש כמה גישות, זאת אומרת, יש נגיד אתר ש... איך זה נקרא? איך הם הצביעו? יש אתר שבעצם לפני הבחירות האחרונות עשה משהו דומה, זאת אומרת, נתן לכל משתמש לבחור חוקים שחשובים בעיניו. אז למי אתה מתכוון? למי להצביע. הוא בעצם אמר, אתה יכול לבחור חוקים שחשובים בעיניך, ומתוך זה הוא יצא לך כאילו, אמר לך, במי לבחור. האג'נדות לא עובד ככה, עובד לפי אורחים. המשמר החברתי שהוא ארגון שמשתמש באג'נדה בצורה מאוד מסיבית, הוא יש לו, נגיד, קבוצה של כמה עשרות מתנדבים שעורכים של האג'נדה, ואז הם עושים מפגש, הם מפגשים שישי שבת, יש להם מישהו שמכיל להם את החוקים, ויש מישהו שמצביעים עליו, ומפרסמים את ההצבעות שלהם. רוב הארגונים זה גדול עליהם, זאת אומרת, צריך כמות גדולה של פעילים, ורוב האנשים אין להם באמת כוח לעשות את זה. הם מחפשים מישהו שיעשה את זה בשבילם, ולכן דווקא פה המקום של ארגונים לעשות את זה. כי ארגון, זה המטרה שלו, הוא חי בשביל לעשות שינוי פוליטי בחקיקה, בהנחה בזה מה שהוא רוצה. ואנשים מחפשים ארגונים כאלה ולראות איך זה קורה בפועל. יכול להיות שהם יבקרו, יכול להיות שהם לא יסכימו על הכל, אבל הם רוצים את ה... שמישהו יעשה את זה בשבילם, זה גם די מורכב, זאת אומרת, לדעת, רוב החוקים האמיתיים הם לא כאלה פשוטים. אחד הכלים למשל לראות על מה קורה, איזה חוקים יש ואיזה ועדות יש על איזשהו נושא, זה מה שנקרא תגיות. שיש שם בעצם משהו שמאגד חוקים, הצעות חוק, ואת כל הבלגן שיש באתר הכנסת. עכשיו, אם תסתכלו, אני אקח את תגיות של אזרחים ותיקים. תגיות זה משהו שהוא לא קורה בצורת אלגוריתם, זה משהו שאנשים אצלנו עושים. אתם גם יכולים להיכנס לחוק על הצעת חוק ולהגיד, לדעתי זה קשור לאזרחים ותיקים, ואז זה גם יתויג. זה בעתיד אלגוריתמי גם. יש? יש לו פרויקט. כן, יש מישהו שמנסה לקדם את זה. כן.
מקווה שיצליח מהר. אם נגיד תסתכלו על זה נושא עצוב קצת, בנושא אזרחים ותיקים, יש 28 הצעות חוק, אבל יש 0 הצבעות. זאת אומרת שזה נושא שכתבו לך הרבה מאוד בעיתון, פחות מישהו עשה על זה משהו. עכשיו, יכול להיות דרך אגב שזה בגלל שלא דייגו, זה גם אפשרות, אבל בדרך כלל ככה זה נראה. אם תיכנסו לכל חוק הזה, אתם תראו שיזמו אותו כבר 5 פעמים, מ-2000 ומשהו. כן. כל כנסת מתחילה, יוזמים אותו מחדש, ועוד פעם זה. זה לא הרציפות של החוק? מה זה? החלת הרציפות? לא, זה אומר שהם מגישים אותו מחדש, כי דחו אותם בוועדת שרים. לכאורה חוק חדש. שאלה, יש איזושהי שורה תחתונה, מה קורה בהצבעה המכריעה? כי אתה יודע, אפשר להצבעות דמי, הצעות דמי, יודעים שזה ייפול בסוף. בסופו של דבר, מה שחשוב, ההצבעה המכריעה, מי הצביע נגד ומי היה? לא הצבעה המכריעה, האג'נדה לא הולך ברמה של הצבעה המכריעה, כי הרי אין... אוקיי. במדיניות אין הצבעה המכריעה, אבל יש לך ציון סופי. כל מפלגה וכל אחד מקבלים ציון סופי. מה בין 100% למינוס 100%? אם אתה רואה שמישהו, נגיד ישראל ביתנו במקרה הזה... תראה, אבל מפלגה מסוימת שהיא בקואליציה, היא תפעל לפי משמעת קואליציוני, שהיא באופוזיציה יכולה להגיד הכל הפוך, כי בין כך זה לא יתקבל. אז כאילו יש יותר בשר, כשאתה בקואליציה, יש יותר בשר למה שאתה אומר. כשאתה באופוזיציה... אז אחד פעולות אתה יכול לבחון את זה, כי אתה יודע איזה מפלגות הם בקואליציה או אופוזיציה, לראות את המיקום שלהם. שתיים, דוגמה לכן השפעה, נגיד, המשמר החברתי, המדד שלהם היה מאוד משמעותי, למשל על האופוזיציה דווקא. חלק מהסיבות שעכשיו, לפני 3 שנים, הכמות של ח"כים שהצביעו על חוקים היו משהו בממוצע 10 ח"כים הצביעו על חוק. כזה או אחר, חשוב יותר, חשוב פחות. אם זה החוק שהופיע בעיתון, אז הגיעו עוד איזה 30 ח"כים, אבל בדרך כלל זה הכמות. היום כמעט כל חוק מגיעים חלק נכבד מהאופוזיציה. חלק מזה זה בגלל אירועים כמו המשמר החברתי שבאים לח"כים מהאופוזיציה ואומרים להם זה נורא נחמד שאתם באופוזיציה, אתם לכאורה לא יכולים להשפיע, תגיעו להצביע, זה התפקיד שלכם. והם מגיעים, כי הם לא חושבים בראש. השאלה אם זה ח"כים שהם בעיקר מכאלה שיש להם פריימריז. גם נכון, עוד נגיע לזה. כי אם יש חבר כנסת, נגיד במפלגה כמו של כחלון או כמו של יאיר לפיד, שאין לו פריימריז על הראש. נכון, אבל גם הם חושבים על הראש. הוא אחר. גם הם חושבים על הראש מארגונים כאלה, ולכן הכלי הזה כל כך חשוב, הוא בעצם נותן לך מדד בתכלס. כן, היום שזה 61-59, זה משמעותי. זה גם מאוד משמעותי, זה גם כמובן תורם לזה שח"כים יגיעו, כי הם מנסים לעשות בלאגן, אבל זה כלי מאוד משמעותי. תכף אני בעצם אראה לכם איך... טוב, אולי אני אעשה את זה בסוף, אני קודם אמשיך להסביר, ואז בסוף נקשר חוקים לאג'נדה. אז איך ליצור אג'נדה, הסברתי. תכף נראה לכם, יש גם גרף כזה יפה שאנחנו עושים. אני אסביר את זה בסוף, ואת התגיות הסברתי. איך מייחצינים אג'נדה? אז אחד כמובן, פרסום בתקשורת, המיינסטרים, לא צריך להגיד לכם. עוד ערך, מה שדיברתם זה בעצם פרסום למתפקדי המפלגות. זאת אומרת, אג'נדה, הכוח הכי גדול שלה, היא מגיעה ביחד עם גוף פוליטי שדוחף אותה. אז דוגמאות שזה בטח לא יעבוד, זה ראשי ועדים וכאלה. זאת אומרת, ההסתדרות למשל דוגמה נהדרת, הם רצו לקדם את חוק הנגישות של, אני חושב, מה זה, המוגבלות? היה למשל משהו עם ה... היה עכשיו שהם בעצם הוסיפו בעלי מוגבלות בתוך... לא, זה... כן, זה גם. אבל זאת אומרת, יש חוק נגיד שההסתדרות רוצה לקדם, חלק מהכוח שלה זה בזכות זה, אם צריך לקדם זה יותר בקלות. שאר הדברים בטח זה יותר קשה. יש עוד חוגים שהם יותר דמוקרטיים ויותר נגישים, הליכודניקים החדשים, שאני דרך אגב פעיל גם שם. מטות ערים למשל, דוגמה מאוד נהדרת. היה להם פעם אג'נדה אצלנו, הכלי הזה היה לא מספיק טוב בשבילם, כי הם משפיעים הרבה יותר ממה שהכלי נותן. יש להם דוחות שהם עושים פעם ברבעון, שהם דוגמים, מטות ערים זה ארגון שמקדם אג'נדה ימנית מדינית, והם בעצם עושים דוחות כל רבעון, על איך כל הח"כים במפלגות נותנים להם דירוג כמו שאנחנו עושים. איך הם פעלו למען האג'נדה שלהם. יש מאחורי משהו כמו כמה אלפים של אנשים בליכוד ובבית היהודי כמובן, וכל הח"כים של הליכוד וכל בעצם מפלגת הקואליציה מאוד מנסה לקדם את האג'נדה שלהם. אז הם גם מכילים חוץ מהצבעות חוק, הם מכילים גם כמובן הצבעות בוועדת שרים, באופן מפתיע להם זה חשוף לחלוטין, הם יודעים את כל ההצבעות בוועדת שרים, מאוד מוזר. הם כמובן מוסיפים שם הצבעות תקציביות, תקציבים שעברו, גם את זה יודעים באופן קסום כלשהו.
הם, ואם יש גם סתם פרסומים בעיתון וכאלה, הם הכל מכניסים לתוך הדוח ועושים דוח כזה, אבל הוא הדוח נגיש, אתם יכולים לראות, על דוגמה של כוח פוליטי שמתחבר כאילו לכלי כמו אג'ן. אני אראה, מי שלא מכיר את מה שהמטיבטי על מתפקדים, אז מתפקדי המפלגות זה בעצם אחד הדברים שיותר משפיעים במדינה על העולם הפוליטי. מצביעים לו. זאת אומרת, מצביעים בדרך כלל פועלים בשיטות אחרות, מתפקדים יש להם פחות חסמים, ולכן כשמישהו בליכוד רוצה להיבחר שוב, פחות משנה לו אם המצביע של הליכוד מה הוא חושב, יותר מאוד חשוב לו מה המתפקד של הליכוד חושב. כי הוא זה שיבחר אם הוא יישאר פעם בא או לא. לכן בעצם הוא הבוס האמיתי שלו. יש פה איזה סרטון חדש, סרטון של ארגון מתפקדים, שהוא בעצם ניסה להסביר את זה. מסברים קצת יותר טוב ממני. איזה ביקול. צאו לרחובות במחאה הגדולה ביותר בתולדות המדינה. גם את היית שם, גם שכנייך, גם חבריך ובני משפחתך. כולנו יצאנו להפגין כנגד סדרי עדיפויות המקולקלים של השלטון בישראל. האם שאלתם את עצמכם, איך הגענו למצב הזה? איך ייתכן שהציבור בעל הכוח הפוליטי המשמעותי ביותר במדינה נאלץ לגור באוהל ולהפגין ברחובות? כי אף אחד לא סופר אותו? ישראל לא אמורה להיות מדינה דמוקרטית? שיעור קצר בדמוקרטיה ישראלית. בבחירות לכנסת שנערכות כל 4 שנים, מצביעים האזרחים למפלגות השונות, וכך קובעים כמה כיסאות תקבל כל מפלגה בכנסת. זהות חברי הכנסת שישבו בכיסאות נקבעת בפריימריז, הבחירות הפנימיות של כל מפלגה דמוקרטית. בפריימריז מצביע מי שיתפקד לאותה מפלגה. מי יכול להתפקד? מי שרוצה. כן, כל אזרח יכול להתפקד לכל אחת מהמפלגות הדמוקרטיות, וזה ממש לא משנה למי יצביע אחר כך בבחירות. ומה קורה עם זה בפועל? היום, 3 המפלגות הדמוקרטיות הגדולות מחזיקות 68 חברי כנסת, שהם רוב חברי הכנסת. בפריימריז שלפני הבחירות האחרונות, באותן מפלגות הצביעו 116,000 אנשים, שהם סך הכל כ-2% מבעלי זכות ההצבעה בארץ. כן, 2% מבעלי זכות ההצבעה קבעו עבור 98% מהאוכלוסייה מי יהיו רוב חברי הכנסת. אבל רגע, אם אנחנו לא התפקדנו, אז מי כן? מסתבר שבזמן שהיינו בעבודה ובמילואים, כשכל מה שהתעסקנו בו זה האוברדרפט והמצב הביטחוני, מישהו עקף אותנו בסיבוב. אוכלוסיות שוליים, בעלי אינטרסים וכל מיני ארגונים מושחתים הבינו לפנינו כיצד עובדת המערכת והם מנצלים אותה לטובתם. הם מתפקדים למפלגות ובוחרים אישית את חברי הכנסת. ואותו חבר כנסת שנבחר בפריימריז, למי הוא חייב את הכיסא שלו? למי הוא דואג? נכון מאוד, לאותה קבוצה שבחרה בו. ומה עם שאר הציבור? פרייר. נשמע עקום, נשמע לא צודק, בהחלט. אבל זאת השיטה, ואלו הם חוקי המשחק. אז אחרי שצעדנו ברחובות, הוכחנו סולידריות והראינו שהמחאה היא של כולנו, הגיע הזמן לתת ניעור רציני לנבחרי הציבור. איך עושים את זה? בוחרים באחת מהמפלגות הדמוקרטיות, נכנסים לאתר המפלגה ולוחצים על התפקדות, ממלאים את הפרטים, משלמים דמי חבר והופכים לחבר מפלגה. תהליך ההתפקדות קל, פשוט, ידידותי ולא אורך יותר מ5 דקות. זה הכל! תשלום סמלי, יחד עם תקופת המתנה, יקנו לכם את היכולת לשנות. כעת תוכלו לבחור במועמד פחות מושחת ויותר בעדכם. לא יודעים מי זה? לא נורא, מספיק שתתפקדו כדי לגרום לכלל נבחרי הציבור להבין כבר עכשיו שהשתנה מאזן הכוחות ושעליהם להתחיל לייצג אתכם. כך נשפיע, כך נשנה. תתפקדו היום. מוגש מטעם מתפקדים למען שינויים בפנים של הפוליטיקה בישראל. חפשו אותנו באתר האינטרנט ובפייסבוק. זה שתתפקדו. לא, זה לא חוקי, אלא אם כן שלא מזיז לך, אז אתה יכול לעשות. יש 2,800 מתפקדים שהם כפולים גם לבית היהודי וגם לליכוד, זה פשוט אסור להם. צריך שגם הבית היהודי וגם הליכוד יפרסו את הרשימה, רק הליכוד מסיים את הרשימה לרשם המפלגות, ורשם המפלגות צריך לבקש מהבית היהודי, והבית היהודי צריך להסכים לתת את זה, ואז הם יעשו הצלבה. הם לא עושים את זה. וכמובן צריך לשנות את החוק, כי זה לא גימה. צריך לשנות את החוק, זה משהו אחר. זו עבירה פלילית, מוגדרת. כן, שנה מאסר. זה לא מטריד אותם. כן. הם לא התבלבלו. הם נפטרו. את הפוליטיקה ביסט. היום.
אז אחד מהכלים למשל שמה שדיברנו שבעצם מאפשר חיבור בין הכלי של האג'נדות לאותם קהלים של מתפקדי מפלגות ובכלל במקרה הזה גם למצביעים הוא הבחירומטר. הבחירומטר זה מיועד בעצם למצביעים רגילים, זה בעצם לוקח אגרגציה של אג'נדות ואומר לכל אזרח איזה נושאים חשובים לו, אומר הוא בעד או נגד ובסוף נותן לו תוצאה כאילו של דירוג של המפלגות. יש אותו כלי בדיוק עם UI קצת שונה למתפקדי המפלגות, שבעצם אומר, למשל, לפני הפריימריז, אותם חאקים כאילו שטענו שהם מקדמים זכויות אדם. בואו נראה איך הם הצביעו בפועל. היתרון בכלי שזה בא למתפקדים, זה שאין את ההטייה הזאת. זאת אומרת, מתפקד לתוך מפלגה לא יכול להגיד, אני בקואליציה, אני באופוזיציה. הם כולם ביחד, זאת אומרת, אם הוא באופוזיציה, הוא צריך לעבוד יותר מאחרים. אם הוא בקואליציה, הוא גם צריך לעבוד יותר מאחרים. יש להם תירוצים אחרים, שרים למשל, יש להם יותר בעיות מחכים רגילים, אבל בדרך כלל אין להם את הבעיה הזאת. גם את ההטייה המותגית, זאת אומרת שאם מישהו שייך לליכוד או לעבודה, בדרך כלל אנשים פשוט פחות אכפת מה עושים בפועל ויותר המיתוג. בתוך המפלגה עצמה זה פחות, המיתוג פחות משמעותי. לכן זה כלי יותר חשוב. עכשיו אני רוצה לעבור בתכלס, להראות לכם אג'נדה עצמה, בהנחה ושכנעתי אתכם כמה זה קל לערוך. למשל, את האג'נדה הזו שקידום זכויות אזרחים ותיקים. אני אלך ל... יש האג'נדה להגדיל את מה שהמדינה יישאר עליו בנושא הגז? אחד יהיה חוק אחד בטח בנידון. לך אין אג'נדה כזאת? לי אישית? לא, אני אדף פה גם. אתה תסכים לקדם אותה? מה זאת אומרת? אני מתפלא שזה לא מופיע בין הדוגמאות לך. אחד, אנחנו נותנים כלי לארגונים כמוכם לעשות דברים. זאת אומרת, אנחנו לא, אין לנו לכאורה אג'נדה משלנו. אני מתנדב... יש לנו אג'נדה של שקיפות, אבל... אני מתנדב לשנים במשמע החברתי. התחלתי... כן, אז הנה, המשמע החברתי יש כאן, זה אחד מהאג'נדות שלו. אני יודע. היה כדאי שעוד ועוד יקדמו את זה. אתה מוזמן לשכנע עוד ארגונים, זה לא פשוט. ברגע שמפצלים את הכוח, אז מתרכזים בגלידה ועוד כאלה. זה דווקא דוגמה למתי הכלי של האג'נדה הוא פחות יעיל. ובסרטים לאזרחים ותיקים, אני נהנה מזה מאוד חשוב. חברות שהעלתה את זה כדי להשיח את דעתנו מדברים עיקריים. מה שדיברת היא... זה הרבה, עיתונות ותקשורת. אין דרך אבל... כל מיני פעמים שאלו את הדברים הזניחים, ו... שמה מעטפת על הדברים החשובים. אז הנה כלי שבעצם מאפשר לך לדלג מעל העיתונות ולתת לך את הכוח בעצמך. אז המשמע החברתי כמובן משתמש בזה בהצלחה מאוד טובה. ספציפית נגיד צפויות הגז בעיה, כי בטח יהיה חוק אחד שהוא נקרא מתווה הגז. אג'נדה היא לוקחת לשנות מגמה, זאת אומרת הרבה מאוד חוקים ביחד לעשות ממוצע עליהם. חוק אחד הוא פחות משמעותי לאג'נדה. אני אראה לכם אבל איך כמה קל לעשות את זה. כן. כלי של האג'נדה פשוט לא הכלי המתאים לזה, יש כלים אחרים בטח. אז אם נכנסים, אתה נגיד מישהו שרוצה לקדם אג'נדה ויש לו אג'נדה והוא נכנס, והוא רשום לכנסת פתוחה, אז הוא נכנס... רגע. תראו שלי יש הרבה אג'נדות. הדרך לעשות אג'נדה היא בעצם ללכת, נגיד, או להצבעה או לחקיקה. יש דרך ב... זה משהו שלא הסברתי. איך פותחים? לא, איך פותחים אג'נדה, נגיד, שולחים לי מייל ואני פותח. זה עניין של כמה דקות. אחרי זה, מה שהעבודה הקשה היא לקשר חוקים והצבעות לאג'נדה. העבודה הקשה מאיזה בחינה? אם אתם יודעים איך קוראים להצבעה, באיזה הצבעה חוק, איך קוראים לחוק, אתם מוצאים אותו, זה לא בעיה. ותכף אני אראה לכם. נגיד אני החלטתי ש... החוק הזה, להעביר את הנושא לוועדה, הוא חוק שזה הצבעה שקשורה לאג'נדה שלי. אז אני נכנס אליה, בצד שמאל אתם תראו, אני צריך לחבור, אתם תראו שיש לך, לי יש הרבה אג'נדות פה, אתם רואים את כל האלה, אבל למשתמש רגיל יהיה אג'נדה אחת פה. ויש עמדה שאתה יכול לבחור בין התנגדות מלאה לתמיכה מלאה, עמדתכם על החוק, אחרי זה חשיבות. חשיבות זה אומר כמה אנשים זה ישפיע. נגיד, יכול להיות שזה חוק שמאוד מתאים לאג'נדה שלכם, הוא משפיע על שני אנשים. יכול להיות שזה חוק שפחות אתם מתחברים אליו מאוד, אתם
קצת, קצת באדום, אבל הוא משפיע על כל אזרח במדינה, אז הקשיבות תהיה מאוד גבוהה. והסבר למה החלטתם כך או אחרת. למשל, משמר החברתי, יש להם פה הסברים מאוד מפורטים לכל אחד מהצבעות שהם בחרו. וברגע שעושים את זה, למשל, במקרה הזה אני אוסיף סתם. אז אתם תראו בעצם פה שמופיע לי באג'נדה משויכות, אתם תראו בצד קישור שזה קושר לאג'נדה שלכם, מאחורי הקלעים זה מתווסף לאג'נדה הרלוונטית ומשנה את הציון בהתאם. זה גם מופיע בדף של האג'נדה, זאת אומרת אם אני אכנס פה עכשיו לדף של האג'נדה, יראו שם את הקישור של אותו הצעת חוק. זאת אומרת מבחינת איך אתם קשרים חוק לאג'נדה, אחרי שמצאתם אותו זה מאוד פשוט, אתם באים, מסמנים אותו בצד, אם אתם בעד או נגד, ומה החשיבות שנותנים לו, מאיזה הסבר, ועשיתם את העבודה. למצוא את הצעות חוק זה יותר מסובך, לכן דרך אגב עדיף שארגונים יעשו את זה, לא אנשים פרטיים, אתה תנסה לחפש אם שמעניין אותך, תגלה שזה בכלל לא טריוויאלי. ארגונים בדרך כלל נאבקים את זה בכל מקרה, כי הם גם מכירים את החוקים הרלוונטיים וגם הם צריכים לחפש אותם, כי זה מה שהם עושים. אחד הדרכים שאנחנו עושים בשביל לעזור בזה, זה שאפשר לעשות חיפוש... זה חוק מה שעכשיו רואים פה? זה הייתה הצבעה על חוק. ככה קוראים לחוק? וכך קוראים להצבעה, בדרך כלל יש שמות פחות אטרקטיביים. זה עוד שם מסביר. אפשר לעשות סינון כאילו בדף של ההצבעות לפי תגיות. מה שאמרתי קודם, למשל, אז אם אתם מחפשים למשל אזרחים ותיקים, אז יש תגית רלוונטית, זה לפי תאריך, ואפשר לסמן שזה, כבר לא קישרתי את זה לאג'נדה שלי, ולעשות סינון. זה לא חוקים, ההצבעות שם. זה לא חוק. מה שראית עכשיו זה הצבעה בסדר היום. כן, אני ניסיתי לתת, שלא תשימו לב לזה. יש לנו... אחד הדברים שגם פחות מובנים בכנסת טובה זה שעשינו הפרדה בין הישיבות של הצעות חוק, ההצבעות על החוק והצעות חוק עצמם. זה נובע מזה כי הכנסת קודם כל אין את המידע הזה, זאת אומרת, בכנסת מפרסמת זה כישויות נפרדות ומאוד קשה לעשות את הקישור. קשה, רק לאחרונה התחילו לפרסם מספר מזהה, עד לפני זה היה לפי השם, השם משתנה בכל אחד מהשלבים, לכן זה יוצר סמטוחה לא קטנה, לא רק לנו, גם לכנסת עצמה, שהיא נסעה עובדי המנהל שם, נוסעים כאילו לקשר חוקים, זה לא טריוויאלי גם בשבילהם, משקיעים בזה הרבה משאבים. אני מקווה שעכשיו הם עושים את זה יותר בקנות. יש לנו קישור בכל אחד מה... נגיד אם ניקח דוגמה את, את ההצבעה הזאת על החוק, אז אם יש חוק שמקושר אליה, אתם רואים את זה יש פה. במקרה הזה נגיד יש קישור, זה כאן, יש קישור לאתר הכנסת. אין לתת את התגיות? תגיות זה כאילו משתמשים, אתה יכול לתת. אנחנו מנסים לעשות תהליך אוטומטי, אבל זה פחות, פחות יש לנו את זה. במקרה הזה נגיד, אז אין קישור לחוק אצלנו, יש פה, סליחה, יש פה את הקישור להצעת חוק, אז זה קישור מההצבעה להצעת חוק, בהצעת חוק עצמה, מההצעת חוק לכל אחד מההצבעות, אתם יכולים בעצם פה על הלינקים האלה, כל אחד מהשלבים בעצם יש קישור להצבעה הרלוונטית, וזה גם מאפשר לכם לדעת באיזה שלב נמצא החוק. לאג'נדה יש אפשרות גם לקשר אותו דבר כמו שקישרנו הצבעות החוק, יש גם אפשרות לקשר הצעות חוק, אותו דבר פה בצד שמאל. ההבדל שהצעות החוק זה לא מקבל ציון. למה? כי אנחנו רוצים לעודד בעצם את העשייה בפועל ולא את הפרסום בעיתון, זה כבר הם עושים לבד. זהו נראה לי. שאלות? מה שאני מבין, בסך הכל, הצורה שאתם עושים את ה... איזה ארגון אתם אפשר לדעת או? מיהודי ישראלית למען יהודי אתיופיה. כשאתם מעלים איזושהי תגית לנושא מסוים, בעצם מה שאני יודע זה אם חד מסוים הצביע בעד, הצביע נגד. עכשיו, יש תגית, נגיד, של צדק חברתי, מה שראינו מה... זה אג'נדה, לא תגית. תגית?
לא, זה האג'נדות, אתה מדבר על האג'נדות. כן, זה האג'נדה. קישור על האג'נדה. יש לפעמים משהו שהוא תחת האג'נדה הזאת, שהוא תורם בעיניי או בעיני העורך בצדק חברתי, ויש כאלה שהם דווקא נגד צדק חברתי, אבל הם תואגים באותה תגיד, ואז החק יצביע בעד, אבל הוא בעצם... כן. אתה יכול גם לעשות, הוא יכול לקבל ציון נגד. דוגמה נהדרת זה המשמע החברתי, כמעט כל האג'נדה, כל הצבעה שהם עושים, והצעת חוק שהם מקשרים, יש ארגון אחר של התנועה לגברת חדשה שנותן בערך ציון הפוך. לכן זה יוצר גם דיון מעניין. אנחנו מקווים שבעתיד יהיה דיון יותר מורכב. חלק מהגיגים החוקים, שניהם מצביעים בעד או שניהם מצביעים נגד. הנקודות האלה הן יותר מעניינות. לצערי, השיח הציבורי הוא לא מספיק מעמיק בשביל שבאמת יהיה לכל... בעולם האידיאלי שאני מדמיין, אז יהיה כל הצבעה יהיה כמה אג'נדות, ויתנו לזה כמה פנים, יהיה לזה כמובן הצעת, יהיה זה תעלות התקציבית האמיתית. אי אפשר לראות איך זה מפושר לביצוע בפועל. כל הדברים האלה הם חלום רחוק. אבל האג'נדה היא של ארגון מסוים, זאת אומרת, אם אתה מסתכל על אג'נדה של... לא, אם אתה מסתכל על אג'נדה, נגיד, אג'נדה של קידום אתיופים, לא יודע, נגיד, אז אתה רואה, זה בניהול של עמותה מסוימת. זאת אומרת, האג'נדה היא לא עמדה של כנסת פתוחה, זאת אומרת, כנסת פתוחה לא נוקטת עמדה, זה של העמותה. ברגע שחק הצביע בעד איזושהי הצעת חוק שיש לה את התיוג המתאים, הוא כביכול תומך, למרות שיכול להיות שזה בדיוק הפוך. אתה יכול כל חוק להגיד אם זה חשיבות, אם אתה תומך או מתנגד. אתה יכול אותו חוק להגיד שאתה מתנגד מאוד, ואז אחד שיצביע בעד יקבל ציון שלילי, לא הפוך. בגלל זה גם נע בין מ-100 למינוס מ-100. יש תיוג שמתייג החוק הזה? שאנשים יכולים לתייג, אבל בקשר לאג'נדות אתה לא סתם מתייג, אתה אומר אם החוק הזה בעד או אם החוק הזה הוא נגד, ולפי זה. ואני חושב שאין לנו אג'נדה בנושא הזה, נכון? לא. אז בבקשה, הנה, אנחנו נשמח. כן, אנחנו, המטרה העיקרית שלי פה היא שלוש מטרות. ראשונה כמובן, אני מצפה שכל אזרח שאכפת לו משהו במדינה יתפקד למפלגות, אם זה לא היה ברור עד עכשיו, ויתאגד אחרי זה. אבל אם למשל מישהו תומך במפלגה שאין לפריימריז? למה להתפקד אליה? לא, אתה אומר להתפקד, אז מה קרנפים? לא, אני להתפקד לאחד מהשלוש שלי בין פריימריז, שזה העבודה, הבית היהודי והליכוד. האחרים, אין פריימריז, זה דברים אחרים. גם אחוז ההשפעה שלך, אם זו מפלגה קטנה, אחוז ההשפעה של כל מתפקד הוא נמוך. זאת אומרת, זה להתפקד למפלגות גדולות. כן. לא, אבל עכשיו שלהתפקד למפלגה נגד כדי לנרמל את הקיצוניים. כן, זה מה שאומרים על הליכוד מוכרחים, זה לא מדויק, אבל בסדר. המטרה השנייה זה כמובן לגרום לארגונים שרוצים להשפיע על עולם החקיקה, לפתוח אג'נדה ולהשפיע. הנה, יש לכם דרך, יש לכם כלי שמודד את העשייה בפועל, שלכם ושל הח"כים שאתם מדברים איתם. והדבר השלישי זה כאילו, אם יש פה יחצנים, אנשים שקשורים לתקשורת או אקטיביסטים שרוצים לדעת איך להשפיע, השילוב של שלושתם הוא זה שיוצא את ההשפעה. זאת אומרת, גם אנחנו נגיד בנושא של השקיפות, זה דורש הרבה עבודה, זאת אומרת, לא מספיק שאנחנו רוצים שקיפות, לא מספיק שיש מתפקדי מפלגות שרוצים שקיפות, לא מספיק שיש חקיקה בנושא שקיפות, זה רק כנראה כל הדברים האלה ביחד, בסופו של דבר... אבל אם יש לך, אבל גם בתוך מתפקדים, יש לך קבוצות כוח. יש לך למשל את כל עובדי הנמלים, שהאינסטרה שלהם על השלטר היא הרבה יותר חזקה. זה אני אשמח להסביר את זה אחרי זה, יהיה דיון מרתק בעיניי, אבל לא בטוח שפה את כולם זה יעניין. לא, מה שאני מנסה להגיד, שגם בתוך מתפקדים יש קבוצות כוח שיש להם השפעה הרבה יותר... בגלל זה צריך להתאגד אחרי שאתה מתפקד לאיזושהי מפלגה, למצוא איזו קבוצה גדולה ולהצטרף אליה, ואז זה נשפיע אותה. אני דאטה סיינטיסט, סטארט-אפ שעוסק במדינה חברתית. רציתי לשאול ברמה קונספטואלית אולי, מה האתגרים, או האתגר הכי גדול שאתם עכשיו ניצבים מולו? שאתם רוצים לפתור, שאתם רוצים לעשות? שהוא לא בגדר חזון פרפצ'ד, אלא משהו שהוא בטיר, כלומר, לא משלת לב, אלא משהו שהוא קשה, אבל... באיזה מובן? של מה רוצים מבחינת החקיקה? מה החלום שלנו? מה? אינפורמציה שאתה חושב שאפשר להנגיש, אבל זה עוד מעבר שצריך לנהל אותו, אבל הוא אפשרי. או איזשהו פיצ'ר שהיית מוסיף, או איזושהי אנליזה שהיית מביא, או מסתכל על הנתונים מזווית אחרת, שאתה מרגיש שזה יכול לייצר הרבה אימפקט. אוקיי, אני יכול להגיד שאישית, אם אני מבין מה אתה שואל, אז אני חושב שיש הרבה מאגרי מידע, שלמשל דירקטוריונים, לחבר את זה לתקציב הפתוח, יהיה מאוד מעניין.
ועוד מאגרי מידע, אבל יש הרבה. זאת אומרת, יש בדאטה גובייל הרבה מאוד מידע, זה תלוי מה אתה מנסה להשיג, אבל בטח, יש פה עוד כמה תשובות. איך כל אחד שישאל בסדנה הייתה תשובה אחרת? אי אפשר... כסף פתוחה, דברים. לא, אל תלך לתקציב הפתוח, אנחנו לא צריכים עזרה. רק, תראה, אנחנו, הבעיה הגדולה, יש לנו הרבה מידע, אוקיי? יש לנו פרוטוקולים של ועדות, ופרוטוקולים של המליאה, והמון המון המון דאטה, כאילו עוד דאטה. ופה אנחנו באמת צריכים דאטה סיינטיסט, זאת אומרת, אנשים לקחו את הדאטה הזה ויוצאים ממנו, אתה יודע, דברים המעניינים, את הגרפים, את הזה. אנחנו היום, הבעיה הכי גדולה זה שהכנסת לא משחררת את המידע בצורה של ממשקי מידע, ואז אנחנו את רוב הזמן שלנו מבזבזים על רק להביא את המידע. אז למה הם לא בונים איזה מערכת משותפת לכל הגופים האלה? איזה ממשק שהכנסת תזין את המידע לפי הפרמטרים. אם הכנסת היו משתפים איתנו פעולה, אז היינו באמת מקום יותר טוב. הבעיה שהכנסת באמת, שוב, לא משתפים איתנו פעולה. אולי שתפו פעולה עם אמלק, זה יהיה רעיון טוב לעשות את זה. כן, ופה, אז אנחנו עדיין לא, זאת אומרת, יש פה הרבה דברים שאנחנו נוסעים באמת להציג את המידע ככה גרפיים, מידע מעניין, אבל לא מספיק, יש פה המון עבודה. באמת לקחת את המידע הזה, ודאטה סיינטיסט, אתה בטח אוהב ג'יגות של מידע ככה, אז יש לך פה ג'יגות של מידע שלקחת ולהוציא מזה דברים מעניינים, זה ככה. כל זמן שיש לנו משמעת קואליציונית. בין שני, בין שבע לשתי עשרה. כן, כל יום שני. כל זמן שיש משמעת קואליציונית, והח"כים לא מחויבים לקיים שום הבטחה, והשרים לא מחויבים לקיים שום הבטחה. זה אתה מדבר על ה... לא, אבל אתה מדבר פה על ההצבעות. אנחנו פה בבעיה... אבל אתה מדבר על ההצבעות. תציפו את המידע, זה חשוב. הצבעות זה חלק, לא, אני אומר, הצבעות זה אכן, זאת אומרת, אלון מתמקד באג'נדות, באמת בהצבעות. שפה בין יש את הבעיות של זה, ויש את היתרונות, את החסרונות, וזה חלק מכנסת פתוחה. זאת אומרת, כנסת פתוחה יש המון המון מידע שהוא לא קשור להצבעות, והוא לא מושפע מ, אתה יודע, ממשמעת קואליציונית. זאת אומרת, יש לך פרוטוקולים ודברים, אז זאת אומרת, יש פה הרבה, ומידע על הלוביסטים, יש פה הרבה מידע ש... שאפשר לעשות פה שם, וכמובן כל מידע הוא מוטה, זאת אומרת בעצם זה שאתה בוחר, כן, מה לעשות עם המידע, אתה, יש פה איזושהי הטעיה, אין מה לעשות. השקיפות, השקיפות שאתם... אנחנו משתדלים לעשות שקיפות לא מוטה. אתם רוצים להשיג גאולה והיא חשובה, אין מה להגיד. היום סיפוקים להיות יותר אגרסיביים, כמו הפגנות ו... זה לא התפקיד שלנו, כן? אבל בעיקרון אנחנו מקדלים את הנושא השקיפות, המטרה של כנסת. אם לא יהיו חוקים, יש איזשהו אתר... אי-כנסת, כנסת אלקטרונית. אם הציבור לא יצליח לחוקק שניים שלוש חוקים דמוקרטיים אמיתיים, אז זה יהיה דמו-דמוקרטיה או דמי-דמוקרטיה. אבל אני חושב שהמטרה שלנו... חזק ינצח תמיד את החלש ו... המטרה שלנו בכנסת פתוחה זה באמת לפתוח, הלוגו שלנו גם זה לוגו שאנחנו פותחים את הגג של הכנסת, והמטרה באמת שהציבור ידע מה קורה בתוך הכנסת, ואני בזמן שאני באמת מתנדב פה בכנסת פתוחה, למדתי הרבה באמת על הפעילות של הכנסת, וכשאתה קורא פרוטוקולים, אתה באמת רואה מה בעצם קורה שם. בסופו של דבר, עם כל ההטיות ועם כל הבעיות בכנסת, ועם כל זה שתגיד שזה לא דמוקרטי, כן דמוקרטי, זה דיקטטורה בכלל, זה, אתה יודע, בסופו של דבר, זה המקום שבו מקבלים החלטות, וזה מעניין מאוד לראות באמת מה קורה שם בתוך הכנסת, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות בכנסת פתוחה. השאלה היא, יש את המשפט שאומר, יתר זה כוח. השאלה היא מה הידע של כוח פועל לשני הכיוונים. נכון. זה כל אחד יכול לקחת עכשיו את המידע הזה ולקחת אותו לכיוונים שונים, שאולי לא נאהב את הכיוונים האלה, אבל אנחנו מספקים את המידע. אבל כמו שאתם רוצים למשוך את המידע כדי שכלל הציבור יהיה חסום, באה הכנסת, באה הממשלה, אנחנו שומרים את המידע הזה לעצמנו כהגנה למשל. אני חושב שבגדול, בגדול הכנסת, רוב המידע הם... הם רוצים בסופו של דבר לשחרר אותו במידה כזאת או אחרת. אני דווקא מהזמן שלמדתי ראינו שיש פה הרבה בעיות באמת בירוקרטיות כאלה טיפשיות שמונעות מאיתנו לקבל את המידע. אבל כן, זאת אומרת, אין ספק שיש דברים שמנסים להסתיר אותם. ויש שם, יש את התנועה לחופש המידע שהם ככה יותר פועלים אקטיבית לשחרר את המידע. הייתה שאלה? כל המידע הזה שבעצם מגיע מהפרוטוקולים, אז אני יכולה לשתף אותו בחוויה שדווקא כסטודנטית ולא מהעבודה, שעשיתי לעשות עבודת גמר על מדיניות, על נושא מסוים, על תקצוב דיפרנציאלי במערכת החינוך,
ולהבין מי השחקנים שמשפיעים שם. אז לא הכרתי בכלל את הכלים האלה, אני לבד עשיתי, משכתי, זאת אומרת, פרוטוקולים שמונים בעלי חילוק הכנסת, וזה באמת כמו שאתם אומרים, שיש שם רשימה מאוד ארוכה של משתתפים, ובסופו של דבר הייתי צריכה לדלות את השחקנים המרכזיים שמשחקים שם, ואז נגיד, הכלי שיש לנו שם זה בעצם לראות מי הדוברים. וזה היה מדהים לראות שלאורך שנים, נגיד מ-2000, סליחתך נגיד אחורה, מ-2010, אפילו לפני, עד היום, יש כמה דוברים מרכזיים שמגיעים, לדוגמה, חוקרים באקדמיה, הם אומרים את אותם דברים לאורך השנים, מציגים את העמדה שלהם, את המחקר שלהם, שהמסקנות שלהם כך וככה, וזה מדהים לראות את זה, זאת אומרת, לאורך השנים, הנושא של תקצוב דיפרנציאלי הוא משהו שיש עליו קונצנזוס, ובפועל, משהו שם כנראה משתבש, כאילו, זה מה שניסיתי להבין מה. ורק מהקריאה בעצם של הפרוטוקולים, אתה מבין, מתחיל להבין מהשחקנים המרכזיים, ולדוגמה מה שאצלי עלה, זה הרשויות המקומיות. זה הנציגים של הרשויות המקומיות החזקות, של תל אביב וכל הזה, שהם מתנגדים הבולטים, ובפועל, אם מחברים את זה למידע נוסף, רואים שמי שמפיל פעם אחרי פעם את הנושא של תקצוב דיפרנציאלי, זה הרשויות המקומיות. בלי להיכנס לאם זה נכון או לא נכון או לא זה, אז שילוב של גם מידע, לדוגמה, שאם יש לכם דרך, כמו שאתם אוספים את מי המשתתפים לפי הזה, מי הדוברים שהיו, שזה גם, ולמפות את זה סביב נושא מסוים, כאילו בדיון, דיון או משהו כזה, אז זה גם איזשהו כלי שיכול לעזור, ולשלב את זה עם ניתוח תוכן, זה כבר כאילו באמת משהו ש... לא יודע, זה באמת תרומה שמתנדבים בדרך כזאת או אחרת. ושאלה, אם יש לכם, לא יודעת, זה מפייסת פתורה או פלטפורמה אחרת, לדוגמה, אם יש דוחות של ועדות ממשלתיות, כמו דוח שבאת אלוף, שבדומה למה שעשו על זה, ועדת לחנברג, שעקבו אחרי זה... זה אנחנו עשינו. זהו, אז תארתי לעצמי שאתם קשורים לזה. נגיד משהו כזה, שבעצם עוקב אחרי ההמלצות, שאז פחות או יותר נגנזו, ויש לנו הרבה פירוט של כל ההמלצות שלהם, כמה כסף זה דורש, האם זה דורש משאבים ממשלתיים קיימים או תוספת תקציבית, כאילו לעקוב אחרי זה. התשובה שהתחייק לכמה חלקים. אחד, איך זה עובד בכנסת, בסדנה, כדי שדברים יקרו, מישהו צריך לעשות אותם. זאת אומרת, אם את לא תבואי ותעשי, או אתה חייב לתכנת אין לי בעיה, אני משתתף בזה. או שתשכנעי מתכנת איתך או אחרים כדי לעשות דברים. אני למשל את הבחירומטר, שהוא תחת הכובע שלי, לא אני עשיתי, שכנעתי עם מתכנת אחר לעשות את זה. אז אם את לא תשכנעי, זה לא יקרה, כי ככה דברים פה קורים. זה פשוט אנשים שמעניינים להם, מעניין להם לעשות משהו, אז הם עושים אותו. כי זה התנדבות, אז אף אחד לא מכיר אותם. דבר שני, מישהו שהוא, אני מכיר, אז הוא עשה פה בסטנדה לפני כמה ימים, אני לא יודע אם מישהו שמע על זה בכלל, זה חדש יחסית, אז הוא בדק מה צריך בשביל להיות מוזמן לכנסת, זאת אומרת, האם מזמינים יותר אקדמאים, אשכנזים, או משהו כזה, הוא עשה את זה דירות מאוד יפה, הוא עושה את זה בבלוג שלו, הוא עשה את זה בכמה שעות, אני משער שלך בעבודה שלך, זה לקח טיפה יותר זמן, כי עכשיו המידע קיים, זאת אומרת, אז שאלות כאלה לאנשים שעושים, כמוך שרוצים לעבוד על... ויבואו למישהו מקצועי, הוא יעשה את זה הרבה יותר מהר. לכן זה אחד היתרונות הגדולים של שחרור המידע. ודבר שלישי... זה דוגמה יפה לשימוש בכנסת פתוחה של דאטה סיינטיסט אולי, אבל זה מישהו שלקח בעצם, יש לנו API בכנסת פתוחה, אז גם אם אתם לא... זה משהו שאנשים לא חייבים להיות, כן, מתכנתים, הם לא חייבים להיות ברמה כל כך גבוהה, יכולים לקחת ולהוריד בעצם את המידע. באמצעות ה-API הזה, ואז להפיק כל מיני גרפים. אז פה מישהו לקח מוזמנים של רשימות ועדה, ובדק אז כמה אחוז הם, למה הזמינו אותם, למה הזמינו אקדמאים, כמה מתוכם הם אקדמאים לפי אוניברסיטאות, לפי אזורים, זאת אומרת, בדק כל מיני סטטיסטיקות כאלה, ויש פה גרפים מאוד מאוד יפים, מאיזה, לפי חתך של חוג, אז כמה אחוז מחברה, כמה אקדמיים גברים, כמה נשים, לפי מוזמנים. אז זה מישהו שהוא לא בעצם מתנדב בכנסת פתוחה בכלל, הוא פשוט לקח את ה-API, הוריד את הנתונים ועשה ניתוחים, אז זה שימוש מאוד יפה. מתנדב, מתנדב שלנו. אני הבאתי אותו מתנדב בכנסת פתוחה. מתנדב, הוא גויס? גויס. ועוד דבר שלא אספיק להגיד, יש גם כלים אחרים מקבילים לנו של המרכז עצמת האזרח, שהם בעצם יש להם, לא יודע אם את מכירה את הזה שלהם, יש להם אפליקציה שבעצם עוקבת אחרי
החלטות הממשלה, שזה גם תחום שאף אחד לא עשה כולל לא הממשלה עד היום, והיא גם עוקבת אחרי ועדות שרים לחקיקה ועוד כל מיני דברים, זאת אומרת, גם שם יש התקדמות מאוד גדולה.